בשנים האחרונות ספרים בסגנון מסוים לרוב יוצאים וכולם מדברים על אותו נושא, נושא של בוא נצא מהדימוי העצמי הנמוך, בוא נרים את הביטחון העצמי, תצליח, תצליחי, אל תקשיב לאלה שמשביטים שמחות, תעבור את הכביש אם מישהו לא בוחר בך, תגיד דווקא את מה שאתה רוצה, תרכז חזק את כל מה שאתה רוצה, שים עליו פוקוס עד שתשיג אותו, ומביאים דוגמאות ורעיונות מהארי פורד, מהאחים רייט, מתומאס אדיסון עד שהשיג ועשה את הנורה, ולא הקשיב לאחרים, וממש היה מרוכז ועשה ועשה ועשה. והספרים האלה אפילו מלמדים כל מיני תהליכים פשוטים וטכניקות של מנטרות, תחזרי, תחזור, שוב ושוב ושוב, עד שתשיג. תרים את עצמך, תציף את עצמך. הסדנאות, ההרצאות, מנטורים, קאוצ'רים לרוב, קוראים לכולם. היי, דאד, בוא תשיג, בוא תעשה, בוא תפעל, תאמין בעצמך, אל תקשיב לאלה שמפריעים. זה מהמם. עצם זה שחסר את זה, אנחנו מבינים שישנה איזושהי בעיה של דימוי עצמי מאוד נמוך, ובאמת שאנשים אין להם כוחות להנהל על משהו. אז מביאים כל מיני דוגמאות וכל מיני אנשים שמצליחים. זה מהמם. אני רוצה לדבר עכשיו על הצד השני, להקצין שנייה לצד השני, ולחזור ולעשות איזה שילוב ביניהם. כמובן, מה שאני אומר, זה משהו רעיוני, הוא לא היום בסרטון כזה קצר, לתת פתרון מלא ובקטע מקצועי לגמרי, אבל בשביל הרעיון, בוא נבין. אדם נולד עם רצון לקבל הנאה ותענוג. אדם הראשון, אדם וחווה היו בגן עדן, גן עדן הכל נמצא, ואז בא להם הנחש מפתה אותם לאכול מעץ הדעת. מהשעורה, הרבה חושבים שזה היה תפוח, זה בסדר. שעורה. והוא מפתה אותם לאכול מזה. למה? יש להם הכל. הם נמצאים שם, אלוקים שם, אווירה טובה, הרגשה טובה. ויש להם את הנטייה לקבל הנאה ותענוג. אלוקים נטע בנו מהרגע שהגענו לעולם את הרצון לקבל הנאה ותענוג אינסופי. טעים לנו, אנחנו עושים, לא אוכלים לחם כי הוא בריא. אנחנו אוכלים לחם כי אפשר איתו לקחת איזה עוד משהו טעים. אנחנו לא חושבים, רגע, זה בריא, אם אנחנו נאכל רק מה שבריא, אולי נאכל רק אגוזים, רק תמרים. אנחנו אוכלים שוקולד, דוגה, עניינים, גלידה, עושה כיף. מה כיף בזה? יש בלוטות הטעם, אנחנו מקבלים הנאה ותענוג. הוא נטע בנו את הרעיון הזה. ולמה? בגלל שהעולם חייב להיות שאחד נותן לשני להבין את הסיכון, ככה הוא קבע. יום אחד נשאל אותו למה הוא קבע דווקא כך, אבל כרגע הוא קבע כך. וכשאני רוצה, בואו ניקח ככה אלפי שנים אחורה, אני רוצה חלב בשביל שיהיה לי חלב עיזים, בשביל הבריאות של עצמי. אין לי חלב עיזים, יש לי רק פירות. אני נוקש בדלת של השכן, אתה יכול לתת לי חלב קצת? הוא אומר, כן, בוודאי, מה תיתן? אני אומר לו, כך, ייתן לך בצל, ייתן לך מלפפון. אני מגדל את זה, הוא מגדל את זה, ואנחנו מחליפים בינינו. גלגל החיים. לא תרצה לתת, תישאר עם כל הירקות שלך בבית, הפירות, זה יירקב. אתה חייב להוציא החוצה, אבל בשביל שאני אהיה חייב להוציא החוצה, מישהו צריך שיהיה לו חסר מסוים שהוא ירצה לקבל ממני, שהוא יוכל לקבל ממני. אז הוא יש לו חסר, לי יש עודף, אני נותן לו אחרי זה, וכן הפוך, וכן זהו גלגל החיים. היכן הבעיה? כשהרצון לקבל עולה וגודל וגודל וגודל, ונהפך להיות אהבה עצמית. אני אוהב רק את עצמי. העולם חג מסביבי, השמש זורחת ממני ושוקעת בי. בהגדרה הרפואית זה נקרא נרקסיזם. נרקסיסט, שמבחינתו העולם חג סביבו, הוא אוהב את עצמו, הוא אכפת לו איך הוא נראה, הוא מתלבש, מה הוא חושב, מה חושבים עליו. זה בסדר, כי כולנו כשהיינו ילדים רצינו שיבחרו בנו בכיתה, כולנו, רובנו, מי שהיה לו ככה, היה חי, רצה שהמורה או המורה תבחר בו, שהוא יצליח, שהוא ישיג בתחרות, בניצחון, בכדורגל, בהורדת ידיים. היא רוצה להיות הכי יפה, הכי גבוהה. ישנה נטייה כזו, זה העולם. כשהיא רוצה להיות כך וכך, כשהוא רוצה להיות כך וכך, הוא צריך מישהו שיגרום לו לעשות את זה. יש סיכרון בין כולם. הבעיה מתחילה שהנרקסיזם נהפך להיות עם עוד הגדרה, הפרעת אישיות. ספקטרום ב' זה נקרא. כשהאדם הוא רוצה לקבל את ההנאה ותענוג אבל על ידי להוריד את האחר, הוא רוצה להיות הכי טוב בכיתה על ידי איזשהו צוחק ומגחך ומוריד ילד אחר בכיתה, הוא מוריד אותו ומרים את עצמו. כאן מתחילה הפרעה, כשאדם בטוח שהעולם חג סביבו ורק הוא קיים. כאן מתחילה הפרעה, ספקטרום ג' קצת יותר חמור, הוא נהפך להיות אגואיסט, אנוכי לגמרי, הוא אפילו סדיסט, הוא מוכן לפגוע באחר. נוסף לזה מתווסף הקטע של דיברו נגדי, אמרו נגדי, אני אנקום בהם, נקמנות, העולם מתחיל ממני, מסתיים אצלי, ורק אני נמצא בו, כולם עובדים אצלי. אז אני לא מעריך, אתם יכולים לקרוא לבד בגוגל ולרדת לעניין הזה ולבדוק אם אתם מכירים מישהו כזה, כי לפעמים יכול להיות שהבן זוג, בת הזוג הם כאלה, ולכן הם לא מקבלים את מה שאתם אומרים, לכן הם לא מסכימים לבוא לבית של ההורים שלכם, לכן החמות תמיד נגד, ותמיד האחים של אשתך דיברו נגד, ותמיד הם רואים את הכל כך וכך, תמיד לא בחרו בהם, תמיד הם בעבודה.
הם צריכים להבין, ברגע שהם יבינו שיש סיכוי שיש להם משהו כזה מוגבר קצת, הם יוכלו להתמודד איתו ולפנות לעזרה רפואית. אבל כולנו, יש לנו את הנרקיסיזם הקטן הזה, או היותר גדול, שאנחנו רוצים שתהיה לנו הכרה. שהדימוי העצמי שלנו, שיהיה לנו סיבה לקום בבוקר. אדם שלא אוהבים אותו, שהוא מרגיש שלא אוהבים אותו, אין לה סיבה לקום בבוקר, למה הלכת להתאמץ? בין כך מה שהוא עושה בעבודה לא מעריכים אותו, תמיד מחמיאים לאחר. אבל ברגע שהוא מדמיין שרק מחמיאים לאחר, וזה נהפך להיות לפנטזיה כזאת שכל העולם נגדו, הוא באמת כבר בהפרעה קשה, הוא סובל. למה אני מזכיר את זה? בגלל שמקודם דיברנו על הספרים של העונה הזאת, נקרא לזה, של השנים האחרונות, שכביכול קצת מגבירים את הנטייה למקום הזה. הספרים קוראים לאדם, בוא קדימה, אל תקשיב, תהיה חזק, תהיה החלטי, תהיה משהו, תהיה מניק, תהיה... אם בעצם מה שהסברנו, אדם כזה עלול לראות רק את עצמו. הוא לא ידבר עם חברים סתם בחדר קפה, נגיד בעבודה, הוא יוצא בחדר קפה לעשות לו משהו שתייה, מדברים על, מבחינתו מדברים על שתיות, מבזבזים את הזמן, הוא נעול על מטרה, הוא קרא, אין לו זמן להגיד בוקר טוב, הוא אפילו בוקר טוב, הוא הולך הלאה, הוא סוג של מאוהב בעצמו יותר מדי, הוא מאדיר את האהבה של עצמו. אדם כזה כביכול כבר לא תורם לסביבה. הירקות והפירות שהזכרנו ירקבו אצלו בבית. אז מה עושים? הספרים האלה לא טובים? ברור שהם טובים. בגלל שרוב העולם, רוב העולם היום, אין לו את האומץ להיות משהו. אין לו את האומץ להשאיר חותם בעולם. הוא באמת הולך על אוטומט, מה שאחרים קבעו לו, שאני אומר רוב זה בהכללה, אבל זה מה שקורה. הדימוי העצמי באדמה. אנחנו לפעמים פשוט רוצים לגרום למישהו שיהיה קצת מאוהב בעצמו. תאמיני בעצמך. את נראית טוב, למה את מגיעה לרמה של אנורקסיה ובולמיה? זה כשמדברים על העניין הזה, אבל גם גברים, אותו דבר. הוא לא עושה כלום, הוא נפח ככה למגובן כזה מסכן, מה נשמע? בסדר. הוא לא מרגיש שהוא שווה משהו, אנחנו מעוניינים שהוא ירים את עצמו. לא בהפרעה. הספרים האלה כן קוראים למשהו נכון, אבל אדם שהוא רואה שהוא גבולי והוא קורא כזה ספר, הוא מתרומם והולך לסדנה כזאת, הוא יוצא ואומר, אני עוד יותר לא מקשיב, אני עוד יותר נהיה מי שאני, אני עוד יותר, השמש תזרח רק בי, אני לא אתן לאף אחד ליהנות ממנה. אז כל אחד יבדוק איכן הוא נמצא, ואנחנו מדברים על להגיע לאמצע, האיזון. בשביל להגיע לאמצע, רבי משה בן מימון הרמב״ם לפני 870 שנה אמר, בשביל להגיע לאמצע, לאיזון, שזה באמת מה שאנחנו רוצים, כמו פלס שבודקים מרצפות, יש פלס לבדוק שהעינית, המים, יעמוד על האמצע, ואז אנחנו יודעים שהכל מאוזן. גם בתוך האוזן יש לנו את הנוזל הזה, בשביל שלא נקבל חלילה ורטיגו, אז אנחנו צריכים שהוא יהיה מאוזן באמצע. אם אדם שחוטף בקרב וגרוף לפה, או אדם סתם שמגיע לאיזושהי סיטואציה שזה כבר יצא מאיזון, סחרחורות, התעלפויות, החומר הזה צריך להיות כל הזמן מאוזן. כל הגוף צריך להיות מאוזן. בקיבה, שהחומציות תהיה בדיוק מאוזנת, לא יותר מדי, שלא יקיף קיבה, הכל איזון, לחץ דם. כל הזמן, 120 על 80, סוכר מאוזן, כל הרעיון צריכים להגיע לאיזון. אז הרמב״ם אמר, בשביל להגיע לאיזון, חייבים להקצין לצד השני. אדם שמרגיש שהוא סובל מנרקיסיזם, הפרעת אישיות, וזה מגיע הרבה פעמים כבר מאבא, מאימא, מבית, יכול להיות כמה דורות אחורה, שמדמיינים שהכל נגדם, כולם נגדם. אל תתייחס לאנשים, זה ותלונות ואלבונות, ודווקא אותי לא הזמינו, ופגיעה, ואז זה מגיע לנקמנות, ואפילו לסדיזם מסוכן מאוד. אדם שמרגיש שהוא במצב הזה, הלוואי, קודם כל שירגיש, אדם שמודה, מודה ועוזב ירוחם, הידיעה היא כבר תחילת הריפוי. אדם שמרגיש שהוא במצב הזה, לפי הרמב״ם, הוא צריך להקצין לצד השני. בחודש, חודשיים, שלושה הקרובים, אתם יושבים מול מישהו, תנו לו לדבר. ישנה נטייה כזאת שאדם מדבר, והוא מספר על עצמו, אני למדתי כך וכך, ואצלנו במפעל אנחנו, כן, כן, גם אצלנו כך, כן, גם אני למדתי, כן, גם אני בקליניקה. למה? בגלל שהדימוי העצמי שלנו נמוך, אנחנו מצפים גם להשמיע, כולם רוצים שהשני ישמע אותם. נותן לו חלב עיזים, שייתן לי ירקות. נכון, זה מה שצריך, אבל תן לו לסיים את הדברים. אם אתה מתאפק, אם את מתאפקת, בשיחה, חודש שלם, לא לספר על עצמכם, אלא אם כן שואלים, במה אתה עובד ואיך זה אצלך? אז תענו, הוא הכין כלי, הוא הכין מקום, בואו נכניס את זה, בסדר. אבל בשביל לרפא את עצמנו, אנחנו צריכים תקופה שלמה לדבר על מה טוב באחרים. לספר בבית, אתם מגיעים הביתה, הבן זוג, הבת זוג, אתם רואים שהם כאלה, תנו להם לספר על עצמם, הם ירפו, תנו להם את המקום שלהם, אבל אם אתם כאלה סובלים, אתם תנו לאחר לספר. אל תספרו על עצמכם מה טוב בכם. אל תאדירו את הדברים הטובים, אל תאדירו את הדברים הטובים בכם. למה? כי מה שטוב בכם, בין כך הוא טוב בכם. למה שאתם רוצים שהאחר ייתן לכם הסכמה, אתם קצת במצב של דימוי עצמי נמוך. אנחנו צריכים איזון. אז כרגע, בחודש, חודשיים, שלושה הקרובים,
אל תספרו על עצמכם, תקשיבו לאחר. ואם מישהו, אתם מדמיינים שהוא פוגע בכם, תגידו, הוא לא פוגע בי, זו סתם אשליה שלי, זה סרטון שאני מקרין לעצמי בראש. כמובן, זה לא הפתרון המקסימלי, אבל ככה, בקטנה, בסרטון, משהו כזה, בשביל להסביר את הרמב״ם, להגיע לאמצע. ואלה שבצד השני, דימוי עצמי נמוך, סוף סוף, אולי כבר תקשיבו על עצמכם, ותרימו את עצמכם באמת. פשוט, ספרו על עצמכם, אל תתביישו. באינסטגרם, בפייסבוק, בקבוצות, סטטוס, עניינים, וואטסאפ, אנחנו רואים את האנשים שהם אובר מאוהבים בעצמם. תמיד זה יושב כמובן על ביטחון עצמי נמוך, כי אם לא, מה יש לך להשוויץ, שאתה, אם אתה באמת כזה, אתה כזה, אם אתה נמר, אתה נמר. שם רואים מי יותר, עכשיו יש כאלה כמובן אומרים, אני צריך את זה לעסק, לביזנס, אני צריכה הכרה, כי כך יבוא, לא נכנס לזה עכשיו. אמצע, מה הבעיה באמצע? האמצע הוא משעמם. הנרקיסיסט, יש לו גם מגלומניה, הוא בטוח שהעולם סביבו והוא המיוחד והוא צריך להיות המיוחד ויש לו תפקיד מסוים, אלוקים דיבר אליו בלילה שהוא יגאל את העם, הוא רוצה הכל בגדול, זה המון המון פעמים זה מתחבר ביחד להפרעת אישיות המגלומניה. אז מה עושים? הוא חייב להרגיע את עצמו, אבל להרגיע את עצמו, אמצע? אמצע משעמם. את מי זה מעניין להיות בפלס באמצע? לא קורה כלום, רק בקצוות יש אקשן, שם יורים, שם יורים באמצע. אבל אם אנחנו נחליט שהאמצע זה האקשן החדש, האמצע הוא המעניין, כי כשאדם באמצע והוא רגוע, אין סטרס. ואם אין סטרס ואין חרדה ואין דיכאון ואין דימוי עצמי נמוך ואין דימוי עצמי גבוה, יש אמצע, הוא פנוי להיות עסוק בדברים שמתרחשים מסביב לעולם. הוא יכול לשמוע העלים. אנחנו נפנה המון מקום, המון ג'יגה, להאזין לבריאה ולדעת באמת מה טוב לנו, מה כדאי לנו, ונשים את כלי המלחמה בצד. זו עבודה. כולם צריכים להגיע לאמצע. מי שנולד, בלי קשר, אני רק יוסיף בקטנה, מי שנולד עם תחושה של הנהגה, ויש לו מה לומר לעולם, ברור שיאמר את זה לעולם. צא, צי ותרימו אנשים, ברור. אבל אל תסתכלו אחורה, האם אהבו את מה שאמרתם או לא. קשה לא להסתכל אחורה, לכן, שלושה חודשים, לא להסתכל אחורה. שלושה חודשים, לא לבדוק מי יחמי. עד שנגיע לאיזון, לא נצטרך הכרה, לא נצטרך הערכה, לא נצטרך אישור. ואז הנרקיסיזם, הרצון להאדיר את עצמנו מעבר למקובל, לאט לאט. יהיה מאוזן, יהיה לנו הרבה יותר כיף. ודרך אגב, מי שקצת סובל מהעניין הזה בקיצוניות, ברגע שהוא ייתן לאחרים לדבר, ברור שהם יאהבו אותו יותר, ברור שהם יקשיבו לו יותר, ברור שיהיה לו שקט פנימי, ברור שיהיה לו הערכה עצמית, הוא יגיע בדיוק למה שהוא רצה, רק בדרך הנכונה. זהו, מה שנשאר לי לומר זה רק בוא נצא לעבוד. כל אחד ירגיש איכן הוא קצת דורך על האחר. לא נדבר על זה שבכביש אנשים לא מוכנים לתת אחד לשני להיכנס לנתיב, זה כבר אפשר הגדרות פשוטות בפי העם, אגואיזם, אנוכיות, שכל זה כלול בתוך הנרקיסיזם, ברגע שאתה דורך על מישהו אחר, אבל לפעמים זה סתם עניין של חינוך, אז לא על זה דיברתי היום. דיברתי על שני הקצוות, דימוי עצמי נמוך מדי, ורצון להבליט יותר, לבלוט יותר מדי. אמצע. האמצע הוא האקשן החדש. בהצלחה, ניפגש בסרטון הבא.